Why don't Jews believe in Jesus? זה על ישו. מי זה ישו במבט ג'יזוס קרייסט במבט היהודית? ישו? כן. הוא נוצרי, הוא לא קשור אלינו בכלל. אוקיי, אז למה הוא לא המשיח? כי הוא לא קשור אלינו, אנחנו מאמינים בתורה, יש לנו את התורה שהיא ההוכחה שלנו. מה? יהודי שהתנצר והלך לנצרות. כן. שיחק בדיוק, חי בסרט רציני שהוא הולך על המים. היה מעשן הרבה. הוא האמין בצלב, הוא האמין בצלב. אנחנו יש לנו את המגן דוד, יש לנו את אלוהים שבשמיים, אנחנו מאמינים בתורה שאלוהים נתן לנו בהר סיני. וזהו. אנחנו לא מאמינים בישו, ישו בכלל לא קשור אלינו, אין לנו קשר לישו. יש לנו את התורה שממנה אנחנו מאמינים, חוקים, הכל יש. הראשונה, מי זה ישו בשבילנו, בשביל היהודים? איזה עמדה יש לו? ישו נולד לאמא יהודייה, או בעיקרון יהודי, והנוצרים לקחו אותו כמנהיג שלהם. אוקיי. הם טוענים שהוא לא נולד מאמא בכלל, הוא כאילו... מאבא, כאילו אבא שלו אלוהים, כן, נכון. אבל אנחנו יודעים שהוא נולד כן מאבא. אוקיי. מאיפה אנחנו יודעים בעצם? זה מובא בתלמוד הבבלי. אוקיי. אוקיי, ואני מניח למה הם שואלים, וזה למה אנחנו לא מאמינים בישו כהמשיח. אתה יכול לדבר על זה. למה אנחנו לא מאמינים שמה? שהוא המשיח. למה כן? למה שנאמין? מה ההסבר שהוא כן המשיח? אני לא יודע, אני לא נוצרי, אני יכול להסביר לך, אבל יש להם בטח סיבות, אבל למה הוא לא? אוקיי, אני אוכל להתווכח איתך שתגידי לי את הטענה שלך. זהו, אני לא יודע מה הטענות, אין לי מושג. האם יש משהו... אני צריך להכין מראש, סורי נוצרים, אין לי מושג. אבל לפי, יש, כאילו, למה הוא לא? כאילו, מה צריך להיות? שהוא יהיה משיח? או שמישהו יהיה משיח? הוא לא משיח. אוקיי. עכשיו, הטענה שלהם שהוא משיח, אבל יכול להיות בגלל שהוא לא נולד מאבא, כאילו... ישיר מאלוקים, אני לא יודע. לא, אני יודע שהוא בא באמת לחם, הבית של יסי, כאילו הבית הנכון, וחוץ מזה, לא יודע. אבל זה לא מדבר לגבי היהדות, זה לא המשיח. זה לא המשיח, אז מי המשיח יכול להיות? אנחנו אף אחד לא יודע. מי שיודע לא אומר, מי שאומר לא יודע. מה זה אומר? מי שיודע... כן, אבל מה הפירוש? הוא לא אומר גלה. מי שיגיד לך שהוא יודע, סימן שהוא לא יודע. אוקיי. אבל לא, אני בתור יהודי, אני תמיד חשבתי שיש, כאילו, המשיח חייב להיות X, Y, Z. לא, אף אחד לא יודע. מי זה ישו בשבילך? ישו זה מייסד את דת הנצרות. אוקיי. אני חושב שמה שהם רוצים לדעת זה למה אנחנו יהודים לא מאמינים בישו, שהוא המשיח, כאילו. קודם כל, אני בחורה דתייה. מאמינה במה שהיהדות שמה לפנינו. ישו הגיע אלפי שנים אחרי. כולם היה יהודי, אבל הלך לדת אחרת. הקים דת אחרת. Jesus to you. Oh, it's a hard question. A cousin? No. I don't know. Okay. I guess, for me it's nothing. Okay. I guess he's someone for people who consider themselves Christian, but for me he's nothing. Okay. Now I'll explain why I asked that specific question. People outside of Israel who are Christians, very religious, they don't really understand how Jews live in the... this is my impression. They don't understand how Jews live in the land where Christianity was born and don't know much or follow Christianity. So
they ask me to ask Israelis, who is Jesus for them? What is Jesus? Why don't they believe in Jesus? I don't look at Israeli as a Jewish state. I look at it as a country that I've been born, Okay. and I love it because I grew up here, and I love the people, and I got used to it. Let's face it. Mm-hmm. But I don't look at this country as something religious because, thank God, it's going the other direction now. מי זה ישו? כאילו, מבחינת מהמבט היהודית. יש גמרא על ישו במסכת סנהדרין, שהוא היה תלמיד של תנא, אבל הוא כפר בעיקר. הוא יצא לדרך שהיא לא הדרך של היהדות. הוא האמין בזה שכבר הגיע הזמן של העולם הבא, למרות שלא הגיע הזמן של העולם הבא. משהו כזה. אוקיי. מה להוסיף? שאתה יודע. והשאלה, למה אנחנו יהודים לא מאמינים שישו הוא המשיח? כיוון שלא הגיעה הגאולה. הוא סובר שהגיעה הגאולה ואין יותר עניין בלעבוד ולעשות מצוות, אבל היהדות טוענת שעדיין יש זמן לעשות מצוות, כיוון שעדיין אף אחד פה לא נהנה, הנאה מוחלטת. אז ברור שעדיין העולם הבא. מי זה ישו בשבילכם? ישו זה מייסד הנצרות. זה לא מדויק היסטורית, אבל הוא נחשב למייסד הנצרות. מייסד האמיתי זה פאולוס. מה? פאולוס? לא שמעתי. הוא בעצם מייסד הנצרות האמיתי. אוקיי. הבנתי, אוקיי. עבור איזה פרויקט זה? זה פרויקט שלי, שאני עושה, אני לומד ומלמד קונפליקטים, למה אנחנו אוהבים, ובחול יש הרבה מיתוס על הקונפליקט ועל ישראלים ופלסטינאים בכלל, יותר על ישראלים, הרבה יותר, ואז אני אומר לאנשים, תשלח לי שאלות, אני אלך, כל שאלה, אני אלך לרחוב, שאנשים שבוע היו לי, אני עובדת בארגון של... English? Even better. Oh, I can speak English. I work in an organization that gives help to pregnant women who have financial difficulties. Okay. And some, I think they were making a donation. They came in, and they said that they were Christians, but they were living in Israel for many years or something like that. And they asked me if I'm a believer. And I thought for a minute, and I said, I'm a Jew. They stopped asking me. Okay. Yeah, I think there's an automatic assumption that they can't quite figure out why we don't believe in Jesus. Yeah. If we believe Right. at all. So, well, okay, can you maybe explain in some way why? I'm a Jew? Yeah. Why am I Or Jew? why Jews in general, or you, don't believe in Jesus Christ as your Lord and Savior, or that kind of thing? It's not our tradition. We have our own tradition, which is very ancient and very how would you say? Ingrained. Ingrained. And part of it is not believing. Not believing in Jesus. Okay. Do you happen to know why why we don't believe Jesus was the Messiah? Do you happen to know why? Because we have different picture of what Messiah is. We see Messiah as something that's going to happen in the future, and it's going to fix the world. The world's going to be the way it's supposed to be when the Messiah comes. And it hasn't happened yet, so pretty simple. But the stronger answer is that it's just not in our tradition. Holocaust Remembrance Week comes to America every year around this time during the Easter season. It's planned that way to make gullible Christians think there's another religion equal to their own, Holocaustology. Now, Jews for Jesus is hyping the hoax. Jews for Jesus is part of a larger Judeo-Christian movement known as Messianic Judaism, a hodgepodge of Jewish rituals mixed with evangelical theology. They're basically Baptists with yarmulkes. Jews for Jesus proclaims, you can believe in Jesus and still be Jewish, since Jesus was a Jew, just like you. But by stressing that Jesus was a Jew, the emphasis is on his manhood, and his divinity is lost. Now we have a Hollywood-style YouTube melodrama put out by Jews for Jesus that's full of hackneyed images of Shoah cliches.
It seems they even use Gentile actors to portray Jews in order to garner Gentile empathy. Who is Jesus for you? דמות בשביל אנשים שלא חושבים לבד. Okay. No, I can translate it. It's okay. Okay, so you think... It's just a story for people that have not been taught critical thinking. Okay. And you think that about all religions or just Christians? Yes, I do.